על התנדבות, על הסרבנות, על משמעות של מילים האלה, והאם הייתה סרבנות בגיוס לצה"ל, ואם כן, אז מתי, באיזה תנאים ובאיזה סיבות. עכשיו הרבה מדברים על הסרבנות של טייסים לשירות בצה"ל. אני בדרך כלל התרגלתי שהמשמעות של מילה סרבנות היא כזאת, שבן אדם מסרב לקיים דברים שהוא חייב לעשות אותם על פי החוק. אז הוא עלול להיכנס מתחת למשפט. שופטים אותו, נותנים לו עונש מה שמגיע לו ושולחים לכלא צבאי. אם בן אדם לא מתנדב לעשות דברים שהוא לא מחייב לעשות אותם, אז אני התרגלתי ששום דבר נורא לא קרה. כעיקרון, אם בן אדם מתנדב לעשות דברים שהוא חייב להם בשביל חברה, אז כל הכבוד לו, אבל אם הוא עושה בדיוק מה שהוא מחויב לעשות על פי החוק, גם שום דבר נורא לא קרה. כולם היו רגילים שטייסים היו מתנדבים לזמן מילואים נוסף. חוץ מזמן המילואים שהם היו משרתים על פי החוק, הם בהתנדבות היו מתייצבים בטייסות שלהם יומיים בשבוע, היו עוזבים את משפחתם ואת כל העסקים שלהם, והיו משתתפים בכל השירות בטייסת. ואני אגלה לכם סוד, שמדינת ישראל בדרך כלל מוחזקת על ידי פראיירים מתנדבים. תוציא את המתנדבים ופרטיהם מחברה, אז חברה יתפרק. הרבה זמן טייסים היו מתנדבים לשירות המילואים בהתנדבות, ועל זה היו מקבלים את הכבוד שמגיע להם בחברה. אבל בזמן האחרון החליטו לשנות את המצב. לחלק מהציבור, ליתר דיוק לביביסטים, היה יותר נוח לא רק לרחוב על המתנדבים, אלא גם לחרבן להם על הראש בזמן הרכיבה. אחד מהשופרים הראשיים של זה, עיתונאי מוביל של ערוץ 14, ינון מגל, יצא עם מי אתם בכלל שאנחנו נתחשב בכם. אתם לא שווים יותר מכל אחד אחר. וכהרגלו התחיל ללכלך עליהם, לפתוח את הפג'ורה ולשפוך עליהם דליים של שפכים. ינון מגל בעצמו לא עשה אפילו יום אחד בהתנדבות בשירות הסדיר ובמילואים. הוא התגייס, שירת כמה הוא חייב בחוק, אין בזה שום דבר רע. גם אני שירתתי כמה שהייתי מחויב בחוק, ועוד חצי שנה חתם קבע על קורס קצינים שהוא עבר, ואחר כך השתכנע. כמה הוא הלך למילואים אני לא יודע. יום אחד בטוקבק עם בן כספית הוא סיפר שהוא נוסע להודו לקיים מצוות עשה מן התורה של קח לך סמים. אחרי שקיים את המצווה הזאת, כמובן התגלה עליו אלוהים והתחיל לדבר איתו. התופעה הזאת ידועה, וכאשר לטייסים או לאנשים אחרים מיחידות אחרות שכבר גמרו את הזמן שהם היו מחויבים לעשות מילואים, הרגישו לא נוח כאשר רוכבים עליהם עוד מחרבנים עליהם על הראש, אז הוא התחיל לצעוק סרבנים. בעצם סרבנות ממש לא הייתה. היה איום להפסיק התנדבות מצד טייסים, מצד חלק של אחים לנשק, אבל לא יותר מזה. אבל סרבנות בצבא הייתה ועוד איך היה. וינון מגל תמך בה. איך זה היה? אני אספר את זה מניסיון חיי. בהתחלת שנות ה-80, סוף 70, אני הייתי אזרח חבר צה"ל באחד מבסיסי חיל האוויר במרכז הארץ. כצ'ופר היו מחלקים בינינו פתרון חיל האוויר. בדרך כלל אורך השימוש בצ'ופר היה מזמן קבלה עד פח הזבל הקרוב, ושם היה סוף. אבל לי יש הרגל מגונה, שאם נכנס לידיי איזה שדבר מודפס, אני חייב לקרוא מה שכתוב שם. ובאמת היו כתובים דברים מעניינים. מספרים שעל חיל האוויר עברה תופעה שממש דומה למגפה. איך נקראת המגפה הזאת? טייס קרבי, לפעמים עד סגן מפקד טייסת, היה מחליט שהוא חזר לתשובה, ובשביל להתחזק בצורה דתית, הוא צריך מיד ללכת לישיבה וללמוד. זה היה כרוך שבירת קבע, בסירוב להתייצב למילואים, אפילו לאלה שהיה חייל, שהם היו חייבים בהם, לא בהתנדבות. בקיצור, סרבנות במיטבו. אחד מבחורים האלה
זה שתהליך עבר אצלו בישיבה מרכז ענב, אצל טאו, הובא על ידי ינון מגל בטוקבק שלו ובן כספית, ומגל ניסה לתת לו גיבוי. אבל בן כספית לא כל כך נתן לדבר הזה להתפתח. יש עוד דבר אחד על הטכנאים. על האיום של טכנאים להגיד שאם ככה אז גם הם לא מתייצבים למילואים, שבחור שינון מגל הביא אותו לאולפן סיפר איך שהוא היה ממריד אותם. כל מיני טכנאים בטייסות שהם היו נותנים שירות תחזוקה למטוסים, א' אין להם התנדבות בכלל. הם מתגייסים כמו כולם, משרתים כמה שחייבים על פי החוק, ואז משתחררים. סרבנות שלהם להתגייס זה גם סרבנות במיטבו. חוץ מזה שזה איום באקדח טעון קפצונים. מדוע? אני אסביר. בבסיס שני עבדתי, היו 3 דרגות. א', היו טייסים, ב', היו כל מיני טכנאי תחזוקה, וג', היו הרבה בתי מלאכה, ששם עבדו בדרך כלל עולים חדשים, שהיו משפצים את חלקי המטוס, ואחר כך היו מביאים אותם לטייסות, טכנאים היו מרכיבים אותם על המטוסים וכך הלאה. נגיד אצלנו, בבית מלאכה שלנו, בן אדם היה יכול להסתדר בכלל בלי ידע עברית. אם היה יודע שפה רוסית, רומנית או הודית, שבעצם כל העובדים שם, אז הוא היה מסודר. אנשי בית המלאכות מאוד רצו להיכנס לעבוד בטייסת, ששם היה עבודה יותר מכובדת והיו משלמים יותר. אבל טכנאים, מה שנקרא ישראל השנייה, החזיקו את המקום הזה בקפדנות, ולא היו נותנים לאף אחד מבית המלאכה להיכנס לשם. ומפקדי הבסיס היו נותנים להם גיבוי. לזה היו כמה סיבות. קודם כל, הם היו יותר רגילים לישראלים, והיה להם יותר קל איתם. דבר שני, לא היה להם הסתדרות. בראש ההסתדרות של עובדי צה"ל עמד בן אדם מאוד חזק, חיים אברפלד, בן אדם מאוד יקר, מאוד חכם, מאוד ידע להסתדר בחוקי עבודה, והיה יכול להשיג תנאים טובים לעובדים. אני עד עכשיו לא יכול לסלוח לחיים רמון על זה שהוא מחק את אברפלד. אבל הכל זה הולך אם אתה לא עושה בעיות. אם אתה מתחיל לעשות בעיות בצבא, פרט בחיל האוויר, אתה מיד תראה את עצמו בתור ש"ג באיזה מקום מודח, בגבול לבנון, בגבול עוטף עזה, ביהודה ושומרון וכיוצא בזה. אז אחרי הגב שלך עומדים המון אנשים שברצון יתפסו את המקום שלך. אבל כך או אחרת, ביביסט ינון מגל ניסה לתת לסרבן, הוא מסית לסרבנות לעצמו גיבוי. אני כבר לא רוצה לדבר על מגזר שלם, כמו לדוגמה חרדים, שעל פי רוב מוחלט מסרב להתגייס בכלל לא לסדיר ולא למילואים. אז צריכים להעמיד את דברים במקומם, ולדעת שלא אחים לנשק, שהם בדרך כלל אכתיארים, לא חייבים על פי החוק לשירות מילואים, ועושים את המילואים בהתנדבות, ולא אלה שמתייסים שמתייצבים בהתנדבות יומיים בשבוע, או אפילו יותר מזה, אלא זה דבר אחר לחלוטין.